רואים, מצד אחד כן יש לו בחירה, כי היחיד שאפשר להגיד שבוחר זה הוא. כאילו, כי הוא זה שבעצם מניע את הכל. זאת אומרת, היחיד שבוחר זה הוא. אבל אף על פי כן, מפרספקטיבה מסוימת, אפשר להגיד שהוא לא בוחר. זאת אומרת, אם מישהו בוחר זה הוא. כי בסופו של דבר, הוא עושה את זה. הכוח הראשון, הסיבה הראשונה היא זה שעושה את זה. אבל אף על פי כן, מפרספקטיבה מסוימת, הוא לא בוחר כלום. עכשיו, בכל מקרה, מה שאת שאלת, את שאלת אוקיי, איפה זה מוביל? לא, בסדר, תמשיך. והתשובה היא שזה מוביל לשאלה.